בוכיס, מה קורה? אתה מחליף טיפ קרוב? מחזור אחרון, לא שומר. נו, בוכיס, תעשה ג'סטה, זאת שמירה האחרונה בחיים שלך. עדן, לא עזור בית דין, לא שומר בכיפור. טוב. אבל אתה יודע, לכל יום כיפור יש מוצא יום כיפור. בוכיס! סמבה, גם כן זה! הלו, בוכיס! אני לא רוצה לשפוך כל היום פה, חכה! דוד! עד מתי? מפקדה, מפקדה מכוח מערה, האם שומע? אידיוט, תראה מה עשית. נטשנו עמדה, אין קליטה, וגם החפגשיות למעלה, אנחנו נמות מרעב. אתה תמות מרעב. לא, בוכריס, יום כיפור. רגע, אם זה יעקב, אז איפה... אף מלאך לא יגאל אותך הפעם. אני הוא אברהם. חיללתם את יום הגיבורים. הגענו לחורבן האנושות. זה לא מה שאתה חושב, לא! בלד. שנפתח באש. אף אחד לא יוכל לעצור אותי. אני הוא אברהם אביכם. תחשוב שוב. אבל שתיתי חלב. כבר הלכתי תפילין הבוקר!
תגיד שלום, בוכריס. בוכריס, תתעורר. גורל האנושות מוטל על כתפיך. אסור לך לוותר. יש בך את הכוח לסיים את זה אחת ולתמיד. תאכל את זה! נקמה רצית! קיבלת שיפוט! בפיתה. אם אי פעם אתם מוצאים את עצמכם בצרה בקרבת ירושלים, תמיד תדעו שיש מישהו שיחלץ לעזרתכם. בוכריס, איש הלוף בעל הכוחות העל-אנושיים, אגדה יהודית כשרה, חזקה וללא חומרים משמרים.